אז חזרתי לכם עם voice over לסרטון מיוחד. קודם כל זה הסרטון הכי מבוקש ever, איך למרוח לק באופן שישאר על הציפורן יותר מיומיים. והדבר השני הוא, זה סרטון לכבוד יום הארנבונים. עכשיו, כמו שאתן בטח יודעות, ואם אתן לא יודעות אז אני אספר לכם עכשיו, כל המוצרים שאני משתמשת בהם כל הזמן הם נטולי אכזריות. אני לא חושבת שדיברתי אי פעם על מה זה נטולי אכזריות, יותר מזה שהמוצרים לא נוסו על בעלי חיים. עכשיו יש לזה עוד כמה קריטריונים שהם מאוד חשובים לנושא של אכזריות ולנושא של ניסויים, כי כל חברה יכולה לא לעשות ניסויים אבל עדיין להתאכזר לבעלי חיים. כי חברה יכולה לא לנסות בעצמה לבעלי חיים ולטעון שהיא לא מנסה והיא באמת לא מנסה, אבל לבצע ניסויים על ידי צד שלישי, זאת אומרת שמפעל אחר ינסה בשבילן, כדי שהן יגידו אנחנו לא עושות ניסויים אבל עדיין המוצרים שלהם מנוסים על בעלי חיים, או שהן קונות חומרי גלם שנוסו על בעלי חיים, או שהם מנסים רק כי החוק מחייב אותם, כי הם משווקים בסין. למשל מוצרי קוסמטיקה שמשווקים בסין חייבים להיות מנוסים על בעלי חיים על פי חוק, או שחברת האם שלהם מנסה על בעלי חיים, וככה הכסף שלנו, אם אני קונה עכשיו מוצר של נגיד Sinful Colors, חברת האם של Sinful Colors זו רבלון, ורבלון מנסה על בעלי חיים. לכן אם אני משלמת על לק של Sinful Colors, אז הכסף שלי הולך לרבלון שזו חברה שמנסה. אני כצרכנית לא רוצה שהכסף שלי יגיע לחברה שעושה ניסויים על בעלי חיים. אז זה בגדול עניין הניסויים בבעלי חיים, והסרטון הזה הוא כרגיל סרטון שכל המוצרים בו לא מנוסים על בעלי חיים. אף אחד מהמוצרים שאני משתמשת בו בסרטונים האלה לא מנוסה על בעלי חיים. כל המוצרים שאני משתמשת בהם מפורטים תמיד בתיבת המידע למטה. וזאת הייתה הקדמה לסרטון הכי חשוב נראה לי בערוץ שלי. אז איך אני עושה שהלק שלי יישאר על הציפורן? בדרך כלל אני משאירה אותו שבוע, אני עושה לק פעם בשבוע, הלוואי שהייתי יכולה יותר, אבל אין לי זמן. וכן, רוב הזמן, רוב השבועות, שבהם אני לא עושה איזה משהו מיוחד עם הידיים, הלק שלי נשאר על הציפורניים כמעט בלי להתקלף בכלל. אז הדבר הראשון שאני עושה כדי לשמור על הציפורן שלי, זה בעצם לטפל בעצמה. זה את שמן שהכנתי לבד, קניתי את שמן מ-eBay ומילאתי אותו בשמן של ביוטיקר שהוא ממש אחלה, אני ממש אוהבת אותו, הוא מריח טוב, יש בו את השמנים שצריכים להיות בו כמו שמן חוכובה או איך שלא מבטאים את השמן הזה, ואני משמנת את האור שמסביב לציפורן וקצת את הציפורן עצמה. השלב הבא הוא לקחת מקל עץ כזה, אני לא יודעת איך לקרוא לו בעברית, אני יודעת שקוראים לו Orange Wood Stick, ואני דוחפת את האור שמסביב לציפורן כדי שאני לא אמרח עליו לק. אם אני מורחת לק על האור שמסביב לציפורן, אז ללק יהיה מאוד קל להתרומם ולהתקלף מהצד של האור, ולכן נורא נורא חשוב לדחוף את האור. אז אחרי שסיימתי לדחוף את האור מסביב לציפורן, אני משייפת אותה. הציפורן שלי נורא ארוכה, והייתה נורא ארוכה כשצילמתי את הסרטון הזה לפחות, ונמאס לי. אני כל כך, זה אירוני קצת, אבל אני לא סובלת אורך של ציפורניים, זה מחרפן אותי, אני עושה דברים מידיים כל היום והאורך הזה שיגע אותי. אז החלטתי שהגיע הזמן לחזור למקורות, והיום הציפורניים שלי קצרות כמעט לחלוטין, ואני מאוד אוהבת את זה, זה מאוד נוח לי, ואפשר להמשיך לעשות נייל ארט גם על ציפורניים קצרות, למרות שהציפורניים שלי מלכתחילה לא ארוכות. אז צילמתי חלקית את השיוף של הציפורניים שלי, זה האורך שבהתחלה קיצרתי אליו, אחרי זה קיצרתי אפילו יותר. אז אחרי ששייפתי את הציפורניים, הגיע הזמן לנקות אותן עם אלכוהול או אציטון, כדי להסיר את כל השמנים שעל הציפורן. השמנים האלה בעצם מונעים מהלק להתאפס לציפורן כמו שצריך. אחרי שניקיתי את הציפורן מכל השמנים המיותרים שעליה, והציפורן שלי יבשה, אני לוקחת את הבייס קוט שלי. אני השתמשתי בסרטון הזה בבייס קוט של Wet n Wild, אבל עכשיו אני משתמשת בבייס קוט של Essence, שקוראים לו Mega Last Bass Coat, ואפשר להשיג אותו בסופר פארם, בניגוד ל-Wet n Wild שהייתי צריכה להזמין בחול, ואני רואה שה-Mega Last של Essence באמת מחזיק לי הרבה יותר זמן והרבה יותר טוב על הציפורן, אז אני ממליצה בחום. אז איך למרוח את הבייס קוט?
עם הבייסקוט אפשר קצת יותר להתלכלך, כי בכל מקרה אנחנו מנקות בהמשך, אבל אני פרפקציוניסטית ואני אוהבת למרוח את הלק שלי מושלם מההתחלה ועד הסוף, ולכן הטיפ הראשון שיש לי הוא לא לנסות להגיע לאור שמסביב לציפורן. להשאיר מרווח מלכתחילה. כך יש הרבה פחות סיכויים שתתלכלכו. עכשיו, בהתחלה כשאני הבנתי שאני לא צריכה למרוח את הלק עד האור ממש, צריכה להשאיר רווח, אז כן, הייתי עדיין מלכלכת את האור, אבל לא בכוונה. אחרי שנה של מריחת לק באופן שבועי בשביל נייל ארט, התחלתי להבין את הקטע, ועכשיו אני כבר כמעט ולא מלכלכת את האור מסביב, וגם אם כן, גם על זה אני מדברת, יש לזה פתרון. אז זו מריחת הבייס קוט, זה של Wet n Wild, שוב ממליצה על מגה לאסט של אסן. עכשיו אני לוקחת לק שחור, סתם כי התאים לי לסרטון הזה לק שחור, ללק של ביוטי קר יש מברשת מרובעת, היא קצת פחות נוחה לי מהמברשת של ג'ייד, שהיא מעוגלת, אני אראה לכם למה בהמשך, אבל זה אפשרי למרוח לק אחלה גם איתה. אז כמו שאתם רואות, אני מתחילה לא בדיוק בקצה, אלא טיפה יותר לכיוון האמצע של הציפורן, ואז דוחפת את הלק אחורה כמעט עד האור, אבל לא עד האור. ואז אני מורחת במריחה אחת באמצע, מריחה אחת בצד אחד, ומריחה שלישית בצד השני של הציפורן, וכאילו מעצבת את המריחה לפי הצורה של הציפורן. האור שלי הוא מאוד מעוגל, ולכן אני פחות מסתדרת עם המברשת הישרה, אבל כל אחת ומה שנוח לה, אני יודעת שיש כאלה שמעדיפות את המברשת הישרה, המרובעת. דבר ששכחתי לציין קודם, אני חושב שאחד הדברים הכי חשובים זה בעצם לעטוף את קצה הציפורן עם לק. כמו שאתם רואות, אני מסמנת בסרטון שאני משאירה מרווח בין הלק לאור עצמו. אז, הטיפ השני שיש לי לכם, או השלישי או הרביעי, אני כבר לא עוקבת אחרי המספור, הוא לא למרוח רק שכבה אחת. לא משנה שהלק אטום או כמעט אטום בשכבה אחת, לא משנה כמה הוא אטום, אני ממליצה לכם תמיד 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 להשתמש ביותר משכבה אחת. אני בטוחה ב-99% שהשכבה השנייה נותנת לזה עוד עמידות. ככל שיש פחות שכבות, אצלי לפחות, הלק מתקלף יותר מהר. אני לא יודעת, אולי עוד שכבה נותנת לו עמידות או איזה קשיחות או מין עוד שכבת הגנה כזו. אני אוהבת להשתמש בלפחות שתי שכבות וטופ קוט, זאת אומרת בייס, שתי שכבות וטופ קוט. אני בדרך כלל עושה נייל ארט, אז אני גם ככה משתמשת ביותר משכבה אחת, אבל שתדעו, מי שמורחת צבע אחד, אני אישית ממליצה להשתמש בשתי שכבות שלה. וכמו שאתם רואות, אני מורחת באותה צורה, שכבה שנייה זה בדרך כלל יותר קל, כי כבר יש לי את השכבה הראשונה שסימנה לי את ההתחלה, ועוטפת את הקצה, תמיד תמיד עוטפת את הקצה. הנה דוגמה למריחת לק בעזרת מברשת מעוגלת. אני חושב שהמריחה הזאת מושלמת. לא הייתי צריכה לנקות. זה היה פשוט נוח. מברשת הזאת מתאימה כמעט בדיוק לצורה של האור שלי, ולכן היא פשוט מושלמת. ועכשיו אני לוקחת מברשת, אני חושבת שזו מברשת קונסילר, אין לי מושג, אני לא מתאפרת, אני לא מבינה. הנה, אנגל ליינר. זה של ביוטי קר. זו מברשת יחסית גדולה לאצבעות שלי, אבל גיליתי שזה נורא נוח לי, אז קול. ואני תובבת אותה באצטון ומנקה מסביב. עכשיו, אני לא לכלכתי מסביב, אז אני די מתקנת את הצורה, כי לא יצא לי מושלם. המברשת של הלק בכל זאת מברשת ישרה, ולכן היה לי תיקונים וניקיונות לעשות. השיטה הזאת טובה גם אם מרחתם את הלק על האור, ואני באמת ממליצה להשאיר את הרווח הזה בין הלק לאור. זה באמת עוזר לשמור על עמידות של הלק לאור זמן, ומונע מהלק להתקלף. הנה את הזרת קצת לכלכתי, אז אפשר טיפה לראות ניקיונות קצת יותר אמיתיים. וזהו, עכשיו אני לוקחת את הטופ הולו הזה של פדורה הרפ, שזו יוצרת ישראלית שאני מאוד אוהבת. אין שום סיבה אמיתית לטופ הולו בסרטון הזה, חוץ מזה שפשוט לא רציתי להישאר עם לק שחור לבד והולו, אז נו, אתן מבינות. ואני מורחת את הטופ הזה בדיוק בדיוק באותה צורה, כמו שמרחתי את הלק השחור, גם למברשת הזאת היא מברשת מרובעת ולא מעוגלת. ואני מורחת אותה באותה צורה בדיוק. עם טופ הולו זה
אפילו יותר חשוב להשתמש בשיטה הזאת של שלוש מריחות, או כמה שפחות מריחות, כי אם אני מורחת פעמיים, אם אני משתמשת במברשת פעמיים מעל אותו אזור, אז בעצם נותרת לי כבר שכבה שנייה של הטופ ההולו, וזה נראה לא אחיד, אז פה אני מורחת אקסטרה בזהירות, וכמובן כרגיל עוטפת את הקצה של הציפורן, כדי שהלק שלי, אם הוא מתחיל להתקלף, זה יהיה מקצה הציפורן, ובגלל שהציפורן עטופה בלק, אז הלק נשאר יותר זמן על הציפורן עצמה. מה אכפת לי שהוא יתקלף מאזור שאני לא רואה בכלל? והשלב הכי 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 חשוב בעמידות ללק, טופקוט. טופקוט איכותי הוא באמת הסוד לעמידות של לק. אני משתמשת בפושה, אני יודעת שיש עוד טופים איכותיים. למי שרוצה להישאר בטווח הדברים שאפשר לקנות בארץ ובזול, אז יש את הטופקוט של אסנס. אני בעבר הייתי משתמשת בסשוויט, אבל יש בו רעלים והוא היה מורח לעיצובים, אז הפסקתי להשתמש בו. גם אסנס מורח לעיצובים. בסך הכל פושה הוא הטופ שהכי התאים לי. ואני מורחת את הטופ באותו אופן שמרחתי את הלק עד עכשיו, בשכבה קצת יותר רבה, ואני משתדלת להגיע טיפה יותר רחוק על הציפורן, בין הלק שכבר מרחתי לאור שמסביב לציפורן, כדי שבעצם תיווצר איזו שכבת הגנה מסביב ללק. וטוב, הבנתי את הרעיון, עכשיו אני אריץ קצת קדימה. כמו שאתן רואות, גם פה אני מקפידה לעטוף את הקצה, זה ממש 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 חשוב. אז אני ממש ממש מקווה שנהנתן. זה אחד הסרטונים שהכי היו חשובים לי להכין אי פעם, גם בגלל שהוא מאוד מאוד מבוקש, וגם בגלל ההקדמה על יום הארנבונים, כי ניסויים בבעלי חיים זה באמת נושא שנורא חשוב לי לדבר עליו, ונורא חשוב לי שתדעו מה זה אומר ולמה. אפשר להסדר טוב מאוד בלי מוצרים מנוסים, אני מסדרת טוב מאוד בלי לקים של OPI, בלי לקים של סלי הנסן, אני ממש בסדר עם זה בחיים, זה לא חסר לי, יש לי אסנס, יש לי ביוטי קר, יש לי ג'ייד, יש לי לייף, צ'יינה גלייז, יש קולר קלאב, לקים איכותיים ויחסית זולים, בניגוד ל-OPI אגב, שהם נורא יקרים בעיניי, וגם סלי הנסן, אין לנו צורך בזה, קוסמטיקה היא מותרות, ואנחנו לגמרי יכולות לחיות בלי זה. אני בחרתי לחיות בלי זה, ואני מזמינה אתכם לוותר גם אם בהדרגה על מוצרים מנוסים. איכות החיים שלי לא השתנתה בגלל זה, והמצפון שלי קצת יותר שקט. אז אני באמת מקווה שנהנתן. אם אהבתן, תעשו לייק לסרטון הזה ותירשמו לערוץ, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!